עכשיו, יום כיפה עצמו, מאוד חשוב לדעת, אנחנו אומרים 18, והוידוי, כתוב בשעה שאומרים את הוידוי, צריכים לעמוד ולא לסמוך, סמיכה זה לא טוב, חייב דווקא בעמידה. בתחילת יום כיפה זה יותר קל, מגיע למנחה ונעי לבן אדם כבר עייף, זה הרבה פעמים הוא נשען על השולחן או על הסטנדר, צריכים לדעת. אז אסור בשעת הוידוי, אסור כמו 18, בשעת הוידוי אסור לסמוך על הסטנדר. מה זה סמיכה? מותר לשים את הידיים על השולחן או על הסטנדר. אבל אומר המשנה ברורה, בצורה כזו, שאם יקחו את הסטנדר, הוא ייפול, זה נחשב סמיכה, זה אסור לעשות, והוא יכול להיות אפילו סופק, שאולי בדיעבד לא יוצאים, ומאלה מאוד מאוד צריכים להיזהר בזה.